פרדריק שופן, פולני, שחי בפריז. סנטרן קונצרטים, ששנה לנגן בפומבי. כותב ולסים, שכתב ריקוד שהוא אף פעם לא רקד, אבל יש לו את היכולת לשכנע גם את פרח הקיר החמוצה ביותר, שאולי הלילה, הלילה, הוא יבוא ויקח אותה בזרועותיו, וזה יקרה, זה יקרה. עכשיו. איזה יופי, אסטרית בלצן, שלום, תודה שהגעת אלינו. שלום. למי שעדיין לא מכיר, אסטרית בלצן הפכה את המוסיקה הקלאסית לפופולרית, פתחה דלת רחבה לקהל, הפכה את המוסיקה הקלאסית בעצם לסטנדאפ. מה פתאום לקחת דבר חשוב כל כך, גדול כל כך, ארוך כל כך, ולהפוך אותו לפופולרי כל כך? זה לא לעשות זילות של, של המוסיקה? תראי, השאלה באיזה עולם אנחנו חיים. אם אנשים רוצים ללמוד, לשמוע את זה כמו שזה, הם לא צריכים אותי, והם לא צריכים אולם קונצרטים. הם יכולים לקנות דיסק מצוחצח עם קריין, או אפילו את הדיסק שלי, אני בחיים בחי לא אנגן כל כך נקי כמו הדיסק של עצמי. אז יש תחליף לביצוע המושלם. אין תחליף לחוויה החיה. אבל... ואותה עוד אני רוצה לתת. והרכילות, הסיפורים על המלחינים שאת משלבת בתוך היצירות שלהם, זה רלוונטי? תראי, זה הכל חלק מלהיות בן אדם. ולהיות בן אדם זה להיות הכל. אותי למשל נורא מעניין, למה זה... נקרא מרש טורקי, זה נשמע לך טורקי? לא, זה נשמע לי מאוד אירופאי. נכון. אז מה, מוצרט לא ידע שמרש טורקי היה צריך לצלצל? ככה. אולי ניתן לו כמה שיעורים מענת המאממת? אם הוא רצה לגהץ את הטורקי, זאת אומרת שהייתה לו בעיה עם טורקיות. מה היה לו בעיה שכל הקהל אהב מוזיקה טורקית. והוא רצה לעדן את זה, לעשות את זה מתוחכם יותר. אז לא היה לה ברירה, אלא להפוך את זה למשהו באמצע, שיש בו מהסלסול, אבל יש בו גם איזו רציונליזציה של איש זלצבורג, האיש של אירופה, של השעון המתוקתק, ולא של החפלה. אז כל אלה חלק מאישיות של בן אדם, אנחנו לא יכולים להפוך את מוצרט, שהיום אנחנו יודעים גם שהיו לו בדיחות קקי פיפי ונשים ובגידות, והוא היה בהחלט לא בן אדם תרבותי במובן של ילד טוב, אנחנו לא יכולות להפוך אותו למוצרט קוגל באריזה ושעולה 50 שקל בונבוניירה.